אנחנו כל שנה מתמודדים עם מאות שריפות ביער, והמענה הראשוני בעצם לשריפת יער זה הכבאית של קרן קיימת. כל גוש יערות יש כבאית, יש צוות כיבוי שמיומנים ועברו השתלמויות וקורסים מיוחדים לכיבוי שריפות ביער. אזורי חיץ סביב יישובים בעצם מהווים את הנקודה האחרונה בהגנה על היישוב מפני שריפות. אחרי השריפה בכרמל בשנת 2010, בעצם בקק"ל התחלנו בהקמה ותחזוקה של אזורי חיץ סביב יישובים. אזור חיץ זה שטח מוגדר ביער, בעצם או בסמיכות ליישוב או באזורים אסטרטגיים ביער שאנחנו מתכננים, במטרה להפחית את כמות חומר הבערה ביער. מה שמייחד אותנו פה, כי אנחנו יודעים, מכירים את השטח, מכירים את הדרכים, מכירים את הצמתים, מכירים כל נקודה ביער. אנחנו שמחים שהמבקרים מגיעים ליערות. חשוב מאוד אבל שיתרכזו במקומות שאנחנו מייעדים אותם לכך. אותם אזורי פיקניק, אותם אזורי טיול. במקומות הפיקניק בעצם אפשר, במקומות המיועדים לכך, להדליק אש. אלו מקומות שניתן לשלוט עליהם ולנהל אותם, והסיכוי לטרילה של שריפה ממקומות כאלה הוא מאוד מאוד נמוך, בניגוד למקומות פתוחים ביער, שבהם הסיכוי לשריפה יכול להיות הרבה יותר גבוה, וגם הסיכוי שאנחנו נזהה את השריפה, את תחילתה, הוא גם מאוד נמוך. ולכן חשוב לנו שבאמת אנשים ידליקו אש רק במקומות המיועדים לכך. אני רוצה לספר לך גם על מקרה שאצלנו זה היה באזור יער עופר, חוף כרמל. קבוצה של צעירים ביום קיצון, יום חם, הם הדליקו מדורה בשביל הכיף שלהם ובשביל לעשות על האש. אז החבר'ה סיימו את הגיגה שלהם ועזבו את המדורה במקום לקבות אותה, ואחרי שעה, שעתיים, היה קצת רוח, כמה גיצים עפו למקום שיש בו מלא סביעה, והאש ממש התלקחה והתחילה לנו שם לפרוץ שריפה גדולה לכיוון היישוב. היינו מוכרחים גם להודיע לתושבים שם על פינוי הכרחי, כי האש ממש לכיוון היישוב והתחילה לסכן את היישוב. קק"ל מחזיקה עדרים, בקר, עיזים וכבשים. מה שהאריה נותנת ליער, היא מונעת כ-80% שריפה ביערות. עם האריה ועם קווי חיץ ועם הגיזומים, היום אם תזרוק גפרור, האזור הזה לא ידלק ולא שום דבר. זו המטרה של קווי חיץ. ונכון להיום אנחנו ב-95% מסך כל שטחי הניהול של קק"ל סביב יישובים הקמנו אזורי חיץ ונשארו לנו עוד 5%. בסך הכל זה מדובר בכ-50,000 דונם שאנחנו מתחזקים לטובת אזורי חיץ. בדרך כלל אחרי שאנחנו מסיים את ההכנה, את השטח לנטיעה חדשה, או שאנחנו נוטעים ביחד עם בני נוער בט"ו בשבט, או שאנחנו מבצעים את הנטיעה עם יערני האזור. הרבה פעמים קורה שאנחנו מבצעים נטיעה עם בני נוער וככה קושרים אותם לקרקע ונותנים להם להרגיש את רגבי האדמה בידיים. זה ערך מוסף לחינוך של הנוער שלנו. קק"ל עושה הרבה על מנת שהיער יהיה פתוח גם לציבור וגם יהווה מערכת אקולוגית חיה ונושמת ומורכבת. ולכן חשוב לנו שיחד איתנו הציבור ישמור על הסביבה ועל היער.